כדי לשכלל את הרצון, צריכים לזכור כך. דיברנו על גמישות במחשבה. ממה נובעת המחשבה? מרצון. זאת אומרת שאם אני רוצה גמישות במחשבה, אני צריך גמישות ברצון. מה לא נותן לי גמישות ברצון? הפחד לאבד קרקע בטוחה, והפחד שאם אני, יהיה לי גמישות ברצון, אני צריך לעשות דברים שאולי אני לא רוצה לעשות. זה מפריע לאנוכיות שלי, זה מפריע לתאוות שלי. ואם תהיה, אם אני אדם אמיתי ותהיה לי גמישות ברצון, אז המחשבה שלי תשתנה, ואני יכול לחשוב אולי שאני צריך להיות משפיע ולא רק מקבל, שאני יכול לחשוב אולי שאני צריך להיות מובל ולא רק מוביל, וכן הלאה, שאני צריך לתת מעצמי, וזה דבר שאני לא רוצה להגיע למסקנה אליו. הרבה אנחנו רואים את זה כך שבני אדם, כשהם לא רוצים לשנות את הרצון, הם אפילו לא מוכנים לחשוב על דברים שלא נוח להם לחשוב עליהם, כי אולי הם יגיעו למסקנות שהן מסקנות שמכריחות אותם לפעולה. לכן הגמישות האמיתית של האדם היא צריכה להיות גמישות ברצון שתוביל לגמישות במחשבה. אז לשם מה אני צריך את הגמישות במחשבה? כדי לפתח מזה עוד נקודות קדמיות במחשבה שהרצון לא יכול להגיע אליהן. יכול גמישות ברצון כדי שתהיה לי גמישות במחשבה, שבמחשבה אני יכול להבין או לראות דברים הרבה יותר רחוקים, דברים הרבה יותר נרחבים, שלכאורה אפילו לא קשורים דווקא אליי, אלא קשורים לאמת, ואז להביא את עצמי לאמת. ואז עוד פעם נצטרך גמישות ברצון. איך אני אשיג את הגמישות ברצון? רק אם אני אעזר בכוחות שמחוצה לי. כי אדם שנעזר רק בכוחות של עצמו, לא יכול להשיג גמישות ברצון. צריך לעזר בכוחות של החברים. איך משיגים גמישות ברצון? גמישות ברצון משיגים כמו שמאמנים שריר, מותחים אותו כמה שיותר ומקווצים. זאת אומרת, איך מותחים רצון? פועלים את הרצונות בכיוונים רחוקים זה מזה, מנוגדים. זה יכול להיות פעם כזה ופעם כזה. פעם שלב מאוד, פעם פעלתן מאוד. פעם עצל מאוד, פעם זריז מאוד. פעם אדם שהוא מאוד מאוד אסרטיבי, פעם אדם שכמעט אדיש לסביבתו. אתה צריך לקבוע לעצמך את רמת הפעילות שלך, ואז להיות גמיש. אם אתה מסוגל להיות גמיש בעניין הזה, אז לאט לאט אתה מפתח גמישות ברצון, ואתה רואה שהרצון יכול לכאורה להיות נתון לך. כמובן בגבולות שלך. כל אחד רמת הגמישות שלו היא שונה. בדרך כלל רמת הגמישות לא קיימת אצל בני אדם, כי הם מאוד מאוד קשוחים רק בעמדה אחת שלהם. הם לא מוכנים לתת לעצמם אפשרות לרצות דברים שונים. אלא רק רצון מסוים אחד ותו לא. וזה בעיה אחר כך גם עם המחשבה ובכלל עם ההתפתחות של האדם. אדם צריך להיות אמיתי ולהתחיל עם מחשבה, אם הרצון הזה הוא נכון, אני מוכן לפעול אותו. ולא משנה מה. ברגע שאני אמצא מה אמיתי, את זה אני אפעל. כך מתחילה הגמישות.